מה קורה? מה קורה? אתה מבין? פעם חברים היו אומרים שלום בבוקר, שואלים מה שלום המשפחה, וכל זה לא לפני ברכת בוקר טוב המסורתית לצלילי התרנגול השכונתי. כל האייפון אשם, אני אומר לך. סליחה ששאלתי. אל תצטער, תתקן. בוקר טוב, נדבי. בוקר טוב. בריאות, רצון, פרנסה, ששון, יושר, מועדים לשמחה. ששון. כל בוקר זה אותו דבר. לא, הבוקר הזה מיוחד. מה מיוחד? אומרים שיש לנו היום 6 שעות חופשי. איזה 6 שעות חופשי? מה אתה מזיין? עכשיו אתה סתם מעליב. נו, דבר. תבקש סליחה. מה? נו. אילי, תבקש סליחה. נדב. סליחה. אתה רואה? כשאתה שם את האגו שלך בצד, הכל נהיה טוב. נו, חלאס כבר. מה 6 שעות חופשי? שומע? סוניה מביולוגיה נו, מה איתה? דרסה חתולה הבוקר כשהיא הייתה בדרך לבית ספר, עשתה פרסה, חזרה הביתה, לא מוכנה לדבר לא עם תלמידים, לא עם מורים ובטח שלא עם חתולים. אאוץ'. איציק מהיסטוריה היה אתמול במציצים, נשרף כולו, עכשיו הוא בבית משתקם. סיגל מספרות, במשבר אמצע החיים. בואי נראה איזה מסיבה מטורפת הייתה אתמול. אבל מה עם מיכל? לא, מיכל סבבה. היא פשוט ראתה שאף אחד לא הגיע, אז היא חזרה הביתה. מאיפה אתה יודע את כל הדברים האלה? אל תשאל שאלות, לא תשמע שקרים. שתוק. מה אתה חופר? חלאס. אתה לא יודע כלום. קיצר, אני לא מאמין לך. סבבה, אל תאמין, אני ישן בבית, ואתה תלמד בבית ספר. רגע, יודע מה? לפני שאנחנו ככה מחליטים את כל זה, בוא נלך לבדוק מה יש. סבבה? מה, החוליות בגב שלך פגומות? לא, להפך, אני מפותח. מה שאומר שהתיאוריה שלך היא בדיוק הפוכה. מה שאומר שאתה טועה ואני צודק, אני צודק, אתה טועה. לא, אני צודק. נו, אבל זה אני צודק. לא. נו, נדב, דחוף. מה אתם עושים? מה אתם עומדים על הספסל כמו איזה מפגרים? כל הבית ספר רואה אתכם. אני עובד על תיאוריה שמבססת את העובדה שבני אדם לא אמורים לשבת, כי זה מפעיל לחץ רב בנוסף לכוח המשיכה ומגביל את ההתפתחות. לא, אתה טועה. יובל, שמעת יש לנו היום 6 שעות חופשי? שמעתי, זה לא מבוסס על כלום התיאוריות שלך. מה? נדב, שוב שיקרת? לא, איזה משקר, מה משקר? זה ממקור אמין מאוד, רק צריך לוודא לפני שהולכים. נו, אז תוודא. לא, אין לי כוח לוודא. תוודא אתה? נו, תוודא אתה? לא, תוודא אתה. לא, אתה תוודא. לא, אתה תוודא. נו, תוודא. קיצר, אתה לא מוודא? אני לא מוודא. נו, אז מי מוודא? אני אוודא. אבל שמישהו יבוא איתי. יבחנו לי פפילומה ננסית, אז אני מדבק קצת. יש לי קונספירציה על הראש לבסס. לסבתא שלי יש טיול בת מצווה. וואי, איזה חרא. למה באנו בכלל היום? אני שונא את הימים האלה. למה לא מגיעים לפני שזה קורה? מה אתה מצפה? שירות המרכזת תתקשר אליך. שלום נדב, זה שירות המרכזת. 7 מורים דפקו לי פארטי, אתה לא חייב להגיע היום. נו, למה זה מוגזם? חכו, לפני שאתם מספידים פה את יום שלישי, תכף רון יצא, נראה. נו. חרטה. הכל חרטה. אני מההתחלה שזה חרטה. מההתחלה הייתה אצלו אין סיכוי, אין אפילו אחד. אפילו אחד מה? אחד, שיעור חופשי, אין אפילו אחד. לא, חושבת שדיברתם על זה, שרים למוזיקה סטייק דעת חזה, זה חרטה. שיעורים חופשיים יש, אף אחד לא יודע 6 שעות חופשי. אבל איך חוזרים? אמרת יש איך לחזור, לא? שמע, האמת שלא חשבתי שנגיע לרגע הזה, אין לי תוכנית עכשיו, אבל... טוב, אני הולך לישון בספרייה, תעירו אותי בהפרעות. נו. תקשיב, אפשר לקחת אוטובוס מפה לתחנה המרכזית ומשם להבין. איזה? האוטובוס הראשון יוצא מפה באחת. אפשר ברגל. אמרתי, יאללה בוא. מה? רון, זורם? אני תמורת שלום לא הולך שם. נו רון, זוכר שהבאתי לך 20 שקל לשקשוקה שבוע שעבר? נו, זוכר. אם אתה בא, אל תחזיר לי. סגור. שיט,
שיטי לאירון, תקשיבו. מה יש לך? שכחתי את התיק באשל. מה, אתה מפגר? תקשיבו, באמת. הפקנו, בואו נחזור רגע. לא, בוא תשאל נבוא לקחת ליובל, את הוא זה. בספרי הישן. נכון, הוא נשאר. יואו. יובל, אתה לא מבין מה קרה, שכחתי את התיק שלי באשל. תביא לי אותו כשאתה חוזר מהסוהר, טוב? סבבה. סבבה, הוא יביא לי. היי גייז, אתם צריכים איזה רייד לאנשהו? יש לך מקום ל3? איזה בון אתה. בשבילך? תמיד. הלאה בבעלה. מה אתה רוצה? מה אתה דפוק? לא מגיעים הביתה? נו, תן כבר לעלות, יכול לקולות. תמי, מה נראה לכם שאתם עושים? נו, מה אכפת לך לעלות? נגיע כבר הביתה. אילי, בבקשה, אל תהיה נאחס. ואמא שלי שאתם דפוקים. נו, אבל למה אתה כבד? יכול כבר להיות בבית. כן, נו אילי, הוא ישמע אתה כזה כבד. מה אתה? די חברים, בואו ניכנס לאוטו, אחרי זה נגיע הביתה ונתפנק אחד על השני בכיף. מה? נו, תיכנסו לאוטו ונתקדם לעולם הצבעוני כבר. עדיין מוזר. כן. תקשיב, אחי. זוז, אני יודע לדבר עם טיפוסים כאלה. ממוש, תקשיב, הבנים פה צריכים להיכנס לשייפ, אז נראה לי Say שאנחנו no נלך more. ברגל. say no more. אין שום בעיה. תודה רבה. צ'או בנים. וואי, דיין לא יכול יותר, איזה חום. אני מת מרעב. למישהו יש משהו לאכול? נראה לי מה, יש לך אוכל? שנשארו לי החטיפים מהטיול של צ'ום. האמת שיש לי רק את הכובעים. שוטגן. אופס. יש רק 2. אלה החוקים, טמבל. תקשיב, אני לא קובע את איך החוקים, אני אמרנו... תמיד נדפק? איך? אתה הכי מוכן. די. לא, אתם? הוא מוציא לנו את ההחלטה. וואי, איזה משעמם. בואו נעשה משהו. כמו מה? תראה, אנחנו באמצע שום מקום. מה הסיכויים? יאללה, בואו. אני ראשון רגע. רון, מה הסיכויים שאתה אוכל את הפרח הזה? 1 ל-20. סבבה. 3, 4 ו... 2. מה הסיכויים שאתה אוכל אותו? טוב, יודעים מה אני אפרגן? 1 עד 10. סבבה. 3, 4 ו... 8. הלך. עמק. איך נומה, אבל חמורים אשתי. תאכל. יאללה, תיאבון. היי! מה אתה עושה? זו מאבס תיאורטית, ארץ ישראלית מצויה. מה? מה? זה מחריל בארץ. תוך 5 דקות אתה על הרצפה אחרי קלקול קיבה מטורף, פרפור קשה ושלשול חריף מאוד. אם אתה לא רוצה להוציא משני הצדדים, אל תאכל את זה. טוב, כנראה שאני לא אוכל להשלים את המשימה שלי. מה הסיכויים שאתה לוקח את החמור הזה? אין סיכוי. נו. כמה? תן מספר. אולי 1 עד 100. נו, תקטין. 30. סגור. 3, 4 ו... 22. 22. אמרת אחריי. נשבע שלא. עשיתי אחריו? לא, תמשיך. אמרתי לך. לך יא באשל. חוקים זה חוקים. יאללה, בואו, יש לנו דרך ארוכה איתו. אני אקרא לו בני. חבר'ה, מה אתם חושבים שאתם עושים עם החמור? עושים. רק לקחנו את אחותו בחזרה מהגן. לטיול, כן. אתם חושבים שזה מצחיק? תנו לי. אתה יודע,
איינשטיין פעם אמר, תן לאדם דג והוא יסבע ליום אחד. למד אותו לדוג והוא יסבע לכל חייו. איינשטיין אף פעם לא אמר דבר כזה. אתה צודק. רוצו! די! מה? אין מצב, אנחנו רק עכשיו בגבעות בר. לא. באמת? כן, אבל יא בטטה, תמשיך ללכת אם אתה רוצה להגיע היום ללהבים. לא, די, חלאס. חלאס, אני פורש, די. אמא שלי תבוא לקחת אותי כשהיא חוזרת מהעבודה. אז בוא, אני מחכה לה. איזה אידיוט שיחזור כבר, נו, יש לי כבר שפשפת. תן דקה, אני מביא לך אותו, והוא גם צריך לסכם לך. נראה. שמע, אני נשאר. נדב, יש לך 2 שניות לבוא, או שאני מתקשר לאמא שלך ואומר לה מה קרה ללובסטר של גיל. חלאס, אילי, אתה לא טועס, אתה יודע שאתה שותף לזה בדיוק כמונו. לא, אתה לא ציני, אתה יודע מה יקרה עם אמא שלי, תדע שזה מה שעשיתי? מה, אתה דפוק? זה בן של זונה, יש שיהרגו אותי. אם אתה דפוק, זה כולה פלאפון. היי, כוסיות, קום כבר, יש לנו עוד דרך לעבור. אוקיי, חיילים, קדימה. ראשית כל, מוצאים את הטלפון שלי אליי, ואחרי זה סוגרים את העניינים. קדימה, צד! כן, המפקד! הפלאפון! בוא. הנה, בוא. למי אכפת מהפלאפון? קבלו לאביב! יש! הלאה!